Perek Nun Bet. Ori ori lifshi uzech tzion, lifshi bigde tifartech Yerushalayim ir hakodesh, ki lo yosif yavo vach od arel vetame, hitna'ari me'afar kumi, shivi Yerushalayim, hitpatechi mosre tzavarech, shiviya bat tzion. Ki cho amar Adonai, חינם נמכרתם ולא בכסף תגאלו. כי כה אמר אדוני אלוהים, מצרים ירד עמי וראשונה לגור שם, ואשור באפס עשקו. ועתה, מה לפה נאום אדוני, כי לוקח עמי חינם, מושליו יהלילו נאום אדוני, ותמיד כל היום שמי מנועץ. לכן ידע עמי שמי, לכן ביום ההוא כי אני הוא המדבר, הנני. הנבו על ההרים רגלי מבשר, משמיע שלום מבשר טוב, משמיע ישועה, אומר לציון מלאך אלוהיך. כל צופייך נשאו קול, יחדיו ירננו, כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון. פצחו רננו יחדיו חורבות ירושלים, כי ניחם אדוני עמו גאל ירושלים. חשף אדוני את זרוע קודשו לעיני כל הגויים, וראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו. סורו סורו צאו משם, תמה אל תגעו, צאו מתוכה, היברו נושאי כלי אדוני. כי לא וחיפזון תצאו, ובמנוסה לא תלכון, כי הולך לפניכם אדוני, ומאספכם אלוהי ישראל. הנה ישכיל עבדי, ירום ונישא וגבה מאוד, כאשר שממו עליך רבים, כן משחת מאיש מרעהו, ותוארו מבני אדם. כן יזה גויים רבים, עליו יקפצו מלאכים פיהם, כי אשר לא סופר להם ראו, ואשר לא שמעו התבוננו.